חברים, היום נצא למסע בין כוכבים ונחקור את מערכת השמש. רוצים להצטרף? מעולה! אז קודם נחקור את המשגר הגלקטי ונדליק מנועים. קדימה! עכשיו נצא למסע בין כוכבים. אולי נפגוש גם חייזרים. מוכנים? יוצאים אל הדרך, אל החלל. ביי ביי אטמוספירה, מאבדים את המשקל. עם מנוע סילון, מחפשים חייזרים. מתרחקים מהשמש, חוקרים כוכבים. עכשיו מגיעים אל מאדים העגול. על פניו נושבות סופות של חול. אל כוכב צדק עכשיו מגיעים. זה כוכב ענקי עם מלא ירחים. בחלל בלי משקל, בין כוכבים תראו כמה זה קל. עפים בחלל וצוברים כוח על, במהירות על. 3, 2, 1, טוס. עפים בחלל וצוברים כוח על. עפים בחלל וצוברים כוח על. עפים בחלל וצוברים כוח על. החלל החיצון במקום הראשון. הנה שבתאי עם טבעות שאותו הן מקיפות. וזה אורנוס, כוכב כפור. אולי נתחמם אם נעשה קונג פו. הו, יו, הו, יו, הו, יו, הו, יו. בחלל, בלי משקל, בין כוכבים תראו כמה זה קל. עפים בחלל וצוברים כוח. צוברים כוח על. עפים בחלל וצוברים כוח על. עפים בחלל וצוברים כוח על. החלל החיצון במקום הראשון. היי ילדים, הגענו לחגורת האסטרואידים. חייבים לטוס בזהירות ולהיזהר מהאסטרואידים הגדולים. מוכנים? עזרו לי! קדימה, יוצאים אל הדרך. 3, 2, 1, טוס. לימין, לשמאל, להתכופף. לימין, לשמאל, לימין, לשמאל, למעלה, למטה, לשמאל, לימין, להתכופף, לשמאל, לימין, למעלה. אוי, נגמר לנו הכוח במשגר הגלקטי. חייבים לאסוף אסטרואידים זוהרים כדי למלא את הכוח ולחזור לכדור הארץ. מוכנים? קדימה, בואו נאסוף אותם. הנה אסטרואיד זוהר. הנה עוד אחד. עזרו לי לתפוס אותם. למעלה, משמאל, מימין, למעלה, למטה, מימין, משמאל, למעלה, ימין. הכוח התמלא, הצלחנו. בחלל בלי משקל, בין כוכבים תראו כמה זה קל. עפים בחלל וצוברים כוח על, במהירות על חלל. 3, 2, 1, טוס. עפים בחלל וצוברים כוח על. עפים בחלל וצוברים כוח על. עפים בחלל וצוברים כוח על. החלל החיצון במקום הראשון. וואו, זה היה מעולה. היי, תראו, הנה השמש. בואו נקפוץ לביקור. קדימה אחריי. איי, איי, אח, אוי, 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 זה חם, חם, חם. אוי, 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 חם, חם, חם. אוי, אוי, חם, חם. לקפוץ, לקפוץ. חם, חם, חם. אוי, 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 חם, זה חם. אוי, אוי, אוי. קדימה לכדור הארץ. צוברים כוח על. עפים בחלל וצוברים כוח
מדרום רמי. אל תשכחו להירשם לערוץ. היי חברים שלי, רוצים להזמין את הרופאה של דרור רמי? חוגגים יום הולדת? מזל טוב! שלחו הודעת וואטסאפ למספר הזה, או ייכנסו לאתר שלי בקישור למטה. ניפגש במופע, ביי!